כן, היום בשעה 11 בבוקר לערך התקבל למוקד 100 של ירושלים על דירה בעיר בית שמש, בה חשד לרצח. צוותים שהגיעו למקום, צוותי משטרה שהגיעו למקום מאחר כ-5 דקות, זיהו יחד עם גורמי הצלה שני אנשים שוכבים, ככל הנראה אותם אנשים שמדוברים, ביצעו את כל הפעולות. המז"פ של מחוז ירושלים הגיע לזירה, מבצעים את כל הבדיקות, החקירה נמצאת בראשיתה. כרגע בוצע אחת מצב של מפקד מחוז ירושלים, הועברו כל הדרישות וכל הדברים להמשך טיפול חקירתי. החשד הוא שדובר ברצח על רקע פלילי, ואנחנו נמצאים עדיין בראשית חקירה.